אוי, מיס אמיגוס, עוד משהו נזכרתי, הייתי צעירה ממש בספרד, ישבתי באוטובוס, אני ישבתי בצד של המעבר, על יד החלון היה איש, והוא שאל אותי, תאפס? תאפס? ואני הסתכלתי ואמרתי, מה הוא רוצה מהחיים שלי? מה זה תאפס? אז למה הוא התכוון האיש? להגיד לי, אם תבחס, אם את יורדת מהאוטובוס. אז כאילו, שאל 3-4 פעמים, הסתכל עליי קצת עצבני, ואומר לי, אוי, תבחס, סי או לא, אוי, תבחס? ואז למדתי שבספרד אומרים תאפס, כי אני את זה לא ידעתי. הפועל זה אפארסה. אני משתמשת בזה? לא. אבל ספרדית, שפה מאוד עשירה. רוצים ללמוד עוד? יאללה, יירשמו עוד היום לניוסלטר שלי ללימוד ספרדית. יאללה, נוס ומוס.